שלום לכל תלמידים ותלמידות של האיז... של... שלום לכל תלמידי איזי ווי, אנחנו בשאלה מספר 3, בעמוד 89, בספר מרתון כיתה. בואו נפצח את השאלה הזאת ביחד. אז כפי שאנחנו יכולים לראות מקריאת השאלה, אנחנו לא רואים שיש כאן איזה שהם... מילים או אינדיקציה לכך שיש לנו איזה שאלה מילולית שאנחנו יכולים לזהות אותה, ולכן היא תהיה בעיה כללית. אז נתונים שני מספרים, אם נחבר את המספרים ונכפיל את התוצאה ב-2 נקבל 78, זה הנתון הראשון, ונתון גם של שליש מפעמיים המספר הראשון שווה לחמישית מהמספר השני. אוקיי? זאת אומרת, יש לנו כאן בעיה של שני מספרים שאני לא יודע מי אלה, והן נתונים לנו קשרים ביניהם. מה שאנחנו צריכים לגלות זה למה שווה המספר הראשון. בואו נתחיל לעבוד. בגלל שאנחנו לא יודעים איזה מספר הוא מה, אז נגיד שהמספר הראשון הוא X, והמספר השני זה Y. אז אני יודע שאם נחבר את המספרים ונכפיל את התוצאה ב-2, נקבל 78. אז אני מחבר את המספרים X פלוס Y, ואני אכפיל את התוצאה ב-2, אני אקבל 78. אחר כך נתון גם ששליש מפעמיים המספר הראשון שווה לחמישית במספר השני. איך אני מתרגם את זה לכתיב מתמטי? זה שליש מפעמיים המספר הראשון שווה לחמישית מהמספר השני. יש לנו כאן שני משוואות, ואנחנו פותרים מערכת משוואות עם שתי נעלמים. מהמשוואה הראשונה נגלה את קשר בין ה-X וה-Y, אנחנו יכולים לחלק פה את המשוואה פי 2, נכון? יוצא לנו חלקי 2, 78 חלקי 2 זה 39, גילינו את הקשר בין X ו-Y, X פלוס Y שווה 39. ניגש למשוואה השנייה, נפשט אותה, אנחנו נקבל ש2x חלקי 3 שווה y חלקי 5, זאת אומרת שליש מפעמיים המספר הראשון שווה לחמישית מהמספר השני. נכפיל, נעשה כפל בהצלבה, אוקיי? נקבל ש10x שווה ל3y, ולכן y שווה ל 10x חלקי 3, אחרי שחילקתי את המשוואה ב-3. מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו לוקחים את הקשר בין x ל-y שיצרנו מהמשוואה השנייה, את היחס בין x ל-y, ונציב במשוואה הראשונה. למה דווקא בודדתי את ה-y? מבקשים מאיתנו את המספר הראשון. ולכן אני רוצה להשאיר את x במשוואה ולהיפטר מה-y. בואו נציב במקום ה-y את x, יש לנו x פלוס 10x חלקי 3 שווה ל-39. אנחנו נכניס את x לתוך השבר, יוצא לנו ש-13x חלקי 3 שווה ל-39, מה שעשיתי פה בעצם זה שלב ביניים של 3x. חלקי 3 פלוס 10x חלקי 3. כי אנחנו יודעים ש3 חלקי 3 שווה ל-1x, פשוט הכנסתי אותו לשבר שיהיה לי הרבה יותר נוח, כדי שאני לא אצטרך לכפול את 39 ב-3 ולהתעסק עם מספרים גדולים. אוקיי. אז, מה ש... שלום לכל תלמידי איזי ווי, אנחנו עם שאלה מספר 3 בעמוד 89 בספר מרתון כיתה, בואו נראה מה יש לנו כאן. אז מקריאת השאלה, אנחנו רואים שהשאלה לא עונה לנו איזשהו איזי זיהוי מוכר של שאלות מנושאים מסוימים, אז היא תהיה שאלה כללית. בואו נקרא, נתונים שני מספרים, אם נחבר את המספרים ונכפיל תוצאה ב-2, נקבל 78. זה הנתון הראשון. נתון גם ששליש מפעמיים המספר הראשון שווה לחמישית מהמספר השני.
אוקיי? שואלים אותנו לכמה שווה המספר הראשון. מה שיש לנו כאן, זה בעצם שאלה על שני מספרים שאני לא יודע מה הם, אבל נותנים לנו קשרים ביניהם. נותנים לנו קשרים ביניהם. אם אני לא יודע מה הם המספרים, בואו ננסה להציב X והמספר הראשון, ו-Y זה יהיה המספר השני. אוקיי? נתייחס אליהם כמספרים הרצויים שלנו, ונבטא באמצעותם את הקשר האלגברי שיש לי ביניהם. אז בואו נראה, הנתון הראשון אומר שאם נחבר את המספרים, אז ניקח את X ונחבר לו את Y, ונכפיל את התוצאה ב-2, תוצאת החיבור ביניהם ב-2, נקבל 78. זה הנתון הראשון. הנתון השני, מה הוא אומר לי? הוא אומר לי ששליש מפעמיים המספר הראשון שווה לחמישית מהמספר השני. 1 חלקי 5 כפול y, זה המספר השני. מה קיבלנו כאן? קיבלנו כאן שתי משוואות, מערכת משוואות עם שני נעלמים. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבטא את הקשר בין x ל-y ולהציב במשוואה השנייה. אז בואו נתחיל במשוואה הפשוטה יותר, נחלק את המשוואה ב-2, ונקבל ש-x פלוס y שווה ל-39 מצד אחד. נעבור למשוואה השנייה, ונראה ש-2x חלקי 3 שווה ל-y חלקי 5. נעשה כפל בהצלבה, נקבל ש-10x שווה ל-3y. עכשיו, מה שואלים אותי? לכמה שווה המספר הראשון? לכן, אני אבטא את y באמצעות x, כדי להיפטר מה-y במשוואה. כשאני אציב אותה במשוואה השנייה שלי, אני אוכל ישר לגלות את x, ולא אחר כך לעשות עוד שלב שיבזבז לי זמן. אז נחלק את המשוואה ב-3, יוצא ש-y שווה ל-10x חלקי 3. את הקשר בין המספרים האלה נציב במשוואה הזו, ונקבל ש-x פלוס 10x חלקי 3 שווה ל-39, נכפיל את המשוואה פי 3, יוצא לי ש-3x פלוס 10x שווה ל-39 כפול 3, נראה ש-13x שווה ל-39 כפול 3. למה אני לא מחשב את הביטוי הזה? כי חבל לי להתעסק ולבזבז זמן על חישובים גבוהים, אלא להשאיר את זה ככפל של שני מספרים יותר פשוטים. עכשיו שאני אחלק את המשוואה ב-13, יצא לי ש-x שווה ל-39 חלקי 13 שווה לי 3, ולכן כפול 3, ולכן x שווה ל-9. תשובה מספר 1 היא התשובה הנכונה.